שלום לכם, תודה לכל אלה שנשארו. תשכחו מכל הפופוליזם שאמרו לכם קודם, ואנחנו ננסה לספר לכם את האמת. לצערי, לא, אני חושב ששמענו טוב, אני חושב שאני רק אעיר הערה האחרונה שהשרה מדברת וגם השר על השנים שיבואו ועל הצעדים שיעשו, אבל בואו נזכור שהם מסיימים עכשיו 4 שנים בתפקיד, תקופה מאוד חריגה, תקופה ממוצעת של ממשלה זה 2.5 ופחות, וכששרת השיכון מדברת על זה שהם ישנו את המכניזם, שכל אחד ישאל את עצמו כמה באמת המכניזם השתנה ב4 שנים האחרונות. ואפרופו מחירי הדיור, רק עם זה אני מסיים לפני שאני עובר לשאלות, אתמול היה 26 בפברואר, לפני 4 שנים, ב-26 בפברואר 15, דקה לפני הבחירות הקודמות, התפרסם דוח מבקר המדינה על משבר הדיור. קשה לשכוח את זה, כי זה הביא הרבה כותרות, ומבקר המדינה ניסה לברר למה עלו מחירי הדירות ב-100% בעשור האחרון. מאז שהממשלה נכנסה ועד היום הם טיפסו בעוד 15%, כך שלא בטוח שאנחנו חייבים למחוא כפיים, ובוודאי השר עשה ועשה הרבה, ודיברו פה ונדבר, אבל קשה לדבר על המכניזם שהשתנה ועדיין יש הרבה בעיות. בני, בוא נתחיל עם זה. מנכ"ל משרד השיכון, מנכ"ל משרד השיכון טרי יחסית, אבל האיש שבאמת סוחב על הגב שלו את המשימה המאוד קשה של מחיר למשתכן. בני, בסוף בסוף, השר אומנם דיבר על 130,000. 130,000 זה אולי מספר הנרשמים. היום בבוקר נכנסתי לנתונים המעודכנים. יש עד היום 60,876 זוכים בהגרלות. היתרי בנייה קיבלו משהו כמו 30,000. ביותר מ3 שנים, אולי פשוט המספרים נמוכים מדי בשביל לשנות השוק. שלום, אני מקווה ששומעים. מי שחושב, ואני בטוח שזה לא אתה דרור, שב3 שנים מאכלסים 60,000 יחידות דיור, אז הוא קצת לא כל כך מבין מה זה נקרא למכרז קרקע מדינה, מה זה נקרא להוציא יותר בנייה, וכמה זמן לוקח לבנות בניין מגורים ממוצע בישראל. רק כדי לסבר את האוזן, בממוצע במדינת ישראל לוקח להוציא יותר בנייה 12 חודשים, בלוד קצת פחות, אבל הממוצע הוא כל ארצי. לבנות בניין ממוצע לוקח 28 חודשים, ולכן בתום תקופה של כמעט 4 שנים, שאנחנו כבר קרוב ל-3,500 אכלוסים, שזה אומר פרויקטים שמכרזנו, שהוציאו היתרי בנייה, שבנו ושאנשים נכנסו, אני חושב שזה נתון מרשים. למעלה מ-33,000, כמו שאתה אמרת, החלטות ועדה ותירים מלאים. אנחנו בעשרות אלפי חוזים שנחתמו. יש פה מאורע דרמטי. בנדלן זה לוקח זמן. אנחנו לא ידענו לקצר את הפיזיקה. אולי בזה נכשלנו. אוקיי, רצית יאיר, ראש עיריית לוד. נעים מאוד. אני נחשב כחלוץ המחיר למשתכן. אבל דווקא עכשיו אני רוצה להגיד את הביקורת. אבל קודם כל אגיד את הדברים הטובים. באמת, כמו שאמר בני, כשיצאה הגרלה, התקשרתי שר האוצר, אמרתי לו, קח פרויקט אישי, 3 חודשים יותר בנייה. אני בעצמי רצתי, הלכתי לכל הרשויות, ודאגתי, ואני חושב שזה איזשהו לקח, איך ה9 חודשים האלה אפשר לגשר אותם. היום יש ברדק שלם מאוד בשני התהליכים, בהתחלה, שזה להוציא יותר בנייה, ובסוף להוציא טופס 4. היזמים כל הזמן מקיפים את הבניין, לך לכיבוי אש, וזה השתנה, והגה וכו'. אם אין מישהו שרוצה לעזור וקורא לדגל, זה לא יקרה, זה רפורמה שלדעתי צריך לעשות אותה לפעם הבאה. בארצות הברית למשל, מביאים את כולם בשולחן אחד, את כל הרשויות, מה יש לך להגיד, מה יש לך להגיד, מה יש לך להגיד, מוצאים יותר בנייה בזמן קצר. אני רוצה להגיד עכשיו את הביקורת. אז באמת צר כל עוד, תוך 24 חודשים, מרגע שהזכיין זכה בהגרלה במינהל, בשיווק שלו במינהל, עד ששמנו מזוזה, 2 שנים. מחיר C. אבל עכשיו יש לי 3 הערות להגיד. אחד, הייתי מפסיק עם המחיר למשתכן. אני חושב שזה כמו שאמר השר, זה היה טוב לעצור את הדימום. היום, כשלוד הולכת לקראת שיווקים של אלפי יחידות דיור בהסכמי הגג, החלטתי לזמן את כל היזמים הגדולים בארץ, שיקוני בינוי, דימרי, לוינשטיין, עמות, כל אחד אומר לי, שאלה ראשונה, מחיר למשתכן אני לא בא. אז זה אומר שהטובים, כמה שלא, אי אפשר להילחם כל הזמן, להגיד, הם רק רוצים להרוויח ולא לבוא. בסוף הטובים, באמת, אומרים לך, אני לא בא למחיר למשתכן, תעשה לי. למרות שהם עצמם קנו חלק מהמחזים. אז הם אמרו לי, אנחנו לא באים יותר למחיר למשתכן, הבנו, לא עשה לנו טוב, אין לנו אפשרות להתמודד עם זה, גם מקומות שיש תמיל. אז אני אומר, זה היה בסדר להתחלה. ואם כן ממשיכים את המחיר למשתכן, אז אם כן ממשיכים את המחיר למשתכן, שני טיפים שרוצה להגיד. אחד, להוציא את ההגרלה לאזרח רק כשיש יותר בנייה. ואז יש ודאות. תאמר לבן אדם, תקשיב, היום יש יותר בנייה,
עוד שנתיים יש לך מפתח. אנשים זכו, אחי זכה בדירה ברמלה, ואמרו לו, תקשיב רק עוד 5-6-7 שנים, עד שיסיימו שם בכלל. זה הערה הראשונה, שלעשות את זה רק סמוך, שהוודאות תהיה גבוה. אגב, בוא נזכיר שזאת הייתה המטרה שמחיר למשתכן כשהוא יצא לדרך, אבל השר היה לחוץ שהמספרים לא מספיק חשובים. זה היה טוב להתחלה, אני אומר. אני אומר הערה, והערה השנייה... כשהשר היה פה רק חיבקת אותו. ולא, אני אומר לו גם את הדברים האלה. אני אוהב את השר, אני חושב שהשר מצוין, ואני אומר את זה בפניו ושלא בפניו. והערה השנייה, זה לא לאפשר לאנשים להזכיר ביום הראשון. מה שקרה בלוד, היום אני רואה את זה. חצי באו מבחוץ, אבל חצי הזכירו לי, במחיר מאוד מאוד נמוך, שבר את מחיר השוק, הגיעו אנשים מהאוכלוסיות המאוד מאוד מוחלשות, ולא חושב שזו הייתה מטרה. היום אני לא חושב שזה נכון. אני גר בשכונה שהייתה בדור הקודם של דיור הציבורי, ושם חייבו את האנשים 10 שנים לא למכור את הבית. ומה קורה 10 שנים? זוג כבר מגיע עם ילד כיתה א' ב', וגם הוא נשאר ביישוב. עיר כמו לוד, לא צריך שאנשים רק יזכירו לו את הדירה כמו תחנת מעבר, אלא שאנשים יבואו ויגורו בה. אז רגע, רק שיבין, אתה אומר שחצי מהקונים בלוד הם דה פקטו משקיעים שמזכירים את הדירה. לא יודע אם משקיעים או לא, אבל בטוח הם לא באו לגור. יכול להיות שזה לא, יכול להיות חלקם משקיעים וחלקם אנשים שלא רצו לגור בלוד, והם גרים בעיר אחרת. כמו שאמר ירון, הם לא נחשבים משקיעים בהגדרה, אבל אני רוצה כעיר לקלוט אוכלוסייה חזקה. ואם זה, ולכן צריך לדעתי לסגור את ברז השכירות. אמרתי, זה היה תורבתך, יש מלאי דירות גדול עכשיו, מהגרלה הבאה, מי אחרי הבחירות, להגיד להם, אתה חייב לגור ביישוב 5 שנים. המדינה נתן לך צ'ק בלוד, רק לסבר את האוזן, סליחה שאני מעריך, דירת 4 חדרים עולה 1,400,000, אנשים קנו ב-800. כחלון כאילו נתן בשם הממשלה לכל תושב 600,000, והוא עוד 5 שנים יכול למכור, הדירה כבר תעלה איזה 1,600,000, זה אומר שהוא קיבל ב-6 שנים, ב-5 שנים, 1,000,000 שקל עשה רווח מהמדינה. אני חושב שזה צריך לראות אם המתנה הזאת לא יקרה מדי עבורנו כמשלמי מיסים. כמו שאמרתי, זה היה טוב להתחלה, צריך להפסיק עם זה עכשיו. אני רואה שאמיר, אמיר גם כיזם, גם כמשווק דירות, אני רואה שאתה בוער מבפנים, למרות שהרבה מילים טובות. אני פה קשה עם כל הרעיון של כחלון פה, אני לא פשוט בכיסא. אני רוצה להתחבר לדברים שאתה אומר, אתה נגעת בנושא של ההטבה, אמרת 1,400,000, פחות 800,000. אני חושב שיש בעיה מאוד גדולה בכלל עם השיטה של ההגרלות. אני, מהיום הראשון, אני חושב שהשיטה הזאת היא שיטה שהיא לא נכונה. הפערים הם גדולים מדי, ואני אתן שתי דוגמאות שהן דוגמאות חיות. אחד העובדים שלי זכה בקירת מוצקין, שווי ההטבה שהוא קיבל היא בערך 300,000 שקל, בן אחי זכה בגליל ים, שווי ההטבה שהוא קיבל זה בסביבות ה-800,000 שקל. זאת אומרת, אני חושב שהפערים האלה, קודם כל, הם לא סבירים, ואני... לא מזמן יצא כחלון עם התוכנית של הפעוטונים, סבסוד של הפעוטונים, אני חייב לומר לכם, הדבר הראשון שעבר לי בראש, זה רגע, הוא הולך לעשות את זה בשיטה של הגרלה, זאת אומרת, יגרילו מי יזכה להטבות, ומי שיהיה לו פעוטון בפריפריה יקבל פחות, כי זה מה שעשו עם הדיור, וזה דבר שהוא בעיניי לא סביר. זאת אומרת, כל הדבר הזה, צריך להכניס אותו למסגרת מסודרת של הטבות. אני, כשאני קניתי את הדירה הראשונה שלי, שזה היה כבר לפני הרבה מאוד שנים, אני קיבלתי 70,000 שקל הלוואת זכאות מהמדינה, בנוסף, on top על ה-70-75% מימון בנקאי שמקובל לדירה ראשונה, 70,000 שקל, וספציפית זה היה בנווה סביון באור יהודה, קיבלתי עוד 50,000 שקל הלוואת מקום. זאת אומרת, הגעתי לבסביבות ה-90% מימון, שחלק לא קטן מזה בא מהמדינה, 50,000 ועוד 70,000. ברבות הזמן פשוט הפסיקו את הלוואת הזכאות וביטלו את הלוואות המקום, ונוצר פה איזשהו פער. אני חושב שקודם כל המדינה חייבת לתמוך בערבויות מדינה במימון נוסף. אפשר להכניס לזה כללים ולהכניס לזה מגבלות וסייגים כדי שזה לא ייצר השתוללות מחירים. אני לא בעד להכניס פה דלק מטוסים עכשיו לשוק חזרה, ואני לא בעד לחזור לעליות מחירים של 10-12% בשנה, אני לא שם. אבל אני חושב שאת ההטבות האלה גם אפשר לתת אותן בצורה כספית, בצורה יותר ברורה, וגם בצורה של ערבויות מדינה בהלוואות. דניאלה, רגע, עוד מעט בני ניתן לך, אבל דניאלה, שוב, גם מול העלויות שיאיר דיבר עליהן, לתת הטבות בלוד של 600,000, בהרצליה דיבר אמיר על 800,000 ויותר, זה סביר כלכלית? בסופו של דבר להגריל לכל כך מעט אנשים, כאמור 33,000 בחוץ הדירה עד היום, משהו כמו 6 מיליארד שקל הטבות, יש לזה איזושהי הצדקה כלכלית שאנחנו משלמי המיסים צריכים לשלם אותה? קודם כל אני חושבת שלפני שאני אדבר על השיטה והתוצאות שלה, וזה הנחות המפליגות האלו, אני כן רוצה להביע איזושהי דעה על מחיר למשתכן, ואחר כך על האופן שאפשר ליישם אותו אולי בצורה שתהיה פחות חסרת שוויון, כי זה עניין של החלטה. ברגע שההחלטה תהיה שההנחה תהיה 120,000 שקל מקרקע לפי הערכת שומה עדכנית, לא נראה את הפערים האלה בכלל.
הפערים האלה נולדו. הבעיה היא שבפריפריה הקרקעות מתומחרות באפס, ואז צריך כבר להוציא כסף מהמדינה, זה כבר לא אובדן הכנסות, למדינה יותר קשה להוציא מאשר לאבד הכנסות. נכון, אבל הסבסוד הוא בין 40-60 אלף. לא, יש סבסוד של עד 120 אלף שקל בהוצאות פיתוח ובקרקע, ובסופו של דבר אפשר להגיע לאחידות, זה בגלל השיטה, פשוט שיטה שמתמידים איתה. אבל זה בדיוק גם מה שיש לי להגיד טוב, קשה לי להגיד את זה, אבל משהו טוב על מחיר למשתכן, וזה התמדה. אני חושבת ש... לא פייר, פה שר אוצר, הוא ירד רק עליי, אני רואה שהוא יכול לרדת על כולכם, אבל לא חשוב. אתה רוצה, אני אגיד גם דברים רעים, אבל את הטוב... אתה הכי אמיץ. את הטוב אני רוצה להגיד, כי הוא מתחבר גם לעניין הפערים במחירים. התמדה. לדעתי הדבר הכי טוב שחווינו במסגרת הקדנציה הזו של כחלון, זה נחישות והתמדה. מה שלא ראינו, לדעתי, אני מלווה כבר 4 ממשלות, לא ראינו ב4 ממשלות האחרונות, החוסר ודאות לאיזה החלטה מחר בבוקר תתקבל, או איזה שינוי, חקיקה, מיסוי, איזה גזרה, מה מחר ההפתעה שהקבלנים או היזמים או הבנקאים או האזרחים יפתחו את העיתון ויראו למול עיניהם, הפכה את השוק הזה להיות שוק בלתי נסבל. זה היה פשוט בלתי נסבל. אם החל המשתכן טוב או לא טוב, למי הוא טוב, אם הפערים הם גדולים מדי, קטנים מדי, אלה סוגיות של השיטה והיישום שלה. אבל דבר אחד קרה, וזה, יש ודאות. הוודאות לא טובה לכולם. היא טובה לזוגות הצעירים, בטח לאלה שזכו. היא טובה ליזמים קבלנים שכן ניגשים למכרזים אלה ומרוויחים יפה מאוד. אני חושבת שהיא טובה להתחדשות עירונית, כי זה הרים מאוד מאוד את האלטרנטיבה בשוק, והתחדשות עירונית מתחילה לסגסג, כי אין אלטרנטיבות, אבל היא בעיקר טובה לוודאות, שכחלון, אם הוא לא יבחר להיות שר האוצר הבא, השיטה הזו תפסיק באבחה, ותהיה איזו יציאה חדשה של משהו אחר, כן טוב, לא טוב, אני אפילו לא שופטת, אבל ודאות שוב, של 4 שנים זה המקסימום שאנחנו יכולים לבקש. לא, כדאי מאוד מאוד מאוד, שמי שייכנס למשרד, גם אם הוא מחליט לשים את הקלפים או את הקופה על משהו אחר, אם זה שכירות, אם זה התחדשות עירונית, אם זה התערבות ממשלתית בקופונים, אם זה לא יודעת מה, לא לעשות את זה באבחה, לעשות את זה באופן הדרגתי, לתת לשוק להקל, יש חשיבות עצומה, יותר חשובה מהפערים ומכל, של היכולת של השוק הזה לדעת לקראת מה הוא הולך. וזה נכון שזו עונייה, אני מסיים את זה, נכון שזו עונייה גדולה שכמו שבני אמר, אי אפשר ברגע אחד לשנות, אבל זה בלתי אפשרי לחלוטין לשנות אם היא מזגזגת כל הזמן. זה פשוט בלתי אפשרי. אתה מקבל איזושהי החלטה על להקים חברת בנייה או להקים איזושהי אופרציה יזמית, ואתה באי ודאות, אתה חי באי ודאות. אז יש כאלה שפשוט מדירים את הרגליים שלהם מהשוק, ברגע שהם רואים שמזרח אירופה מתרומם, רצים לשם חזרה, וכואב לי הלב. אני באמת באמת חושבת שהדבר הכי טוב שהוא עושה זה שהוא יצר פה ודאות. והוודאות הזו יש כאלה שיש להם ביקורת עליה, לא ביקורת, כן ביקורת, אבל היא קיימת. אז בני רק נתייחס רגע. נכון, אבל זה גם ודאות. דניאלה דיברה על יתרון של הוודאות למחוסרי הדירות. אני רק רוצה, אתה יודע, אפרופו המספרים, אז הסתכלתי על המספרים המעודכנים, אמרנו 60 אלף זכו, אבל נכון לסוף ינואר 141 אלף רשומים כזכאים, רק בינואר נרשמו עוד 3,300 מחוסרי דירות חדשים, כלומר מחיר למשתכן יודעת במקרה הטוב לספק לנו 1,500 דירות בחודש, מצד שני נרשמים 3,500 כל חודש, אז זה ודאות בכאילו, מחוסרי דירות פה אומרים בסוף נזכה, אין שום ודאות שהם יזכו גם אם כחלון ירוץ עוד 10 שנים, אתם פשוט לא מסוגלים לספק מספיק דירות. אני רגע רוצה להתייחס ברשותך ואני אענה, לא אתחמק ממך, דרור. אז אני קודם כל רוצה להגיד לשותף האמיתי שלנו ובכלל ראשי הערים הם השותפים של כל הבנייה ושל כל התוכניות, אין בלעדיהם, זה אין היתרים, אין תב"ע, אין כלום, אין פיתוח, ואני גם מבין את העניין הזה שבסוף אנשים באים והם באים לפתחך, הם לא באים אליי לגני ילדים, ואנחנו עושים מה שאנחנו יכולים לעזור. ולכן התוכנית הזאת לא הייתה יכולה להתרומם בצורה, בהיקפים כאלה, אנחנו למעלה מ-86 רשויות, באמת, בכל רחבי הארץ, מקריית שמונה עד אילת, יש פזורים פרויקטים בתמהיל של דירות, בתמהיל של מחירים, וזה מייצר מספר קשיים. אני אומר לכם, חבר'ה, אפשר להגיד, תגביל אותם ואל תיתן להם למכור ותחייב אותו לגור,
אני לא יודע לפקח את זה. אני אומר לך את האמת. יכול להיות שזה היה... אבל אנחנו היינו בבירוקרטיות האלה, והיינו באמירות האלה של פעם, ואז הוא קיבל רילוקיישן, ואני צריך לשבת איתו ועם אשתו, ולהסביר להם, מצטער, אבל הוא זכה. לא יודע, לא יודע. אנחנו כמדינה, כרגולטור, לא יודעים לעשות את זה, וחבל שנשחק אותה, שאני אקבע כללים, שאני אחר כך גם לא יודע לאכוף אותה. אז אני אומר לכם, חבר'ה, אנחנו באנו, אולי זה לא היה, ידענו שנקבל על זה ביקורת, וידענו שדרור בכל מקום יגיד משקיעים, משקיעים, ולמרות זאת אמרנו, אם זה אלטרנטיבה לתת או לא לתת, עדיף לתת ולחטוף. ולכן, זה אני אומר לך את האמת, יכול להיות שצריך למצוא איזה תמריצים, ויכול להיות שאפשר לשכלל את השיטה, אבל אין לנו עניין לייצר תוכנית, והיא תוכנית מאוד מורכבת לתפעול ולבקרה, יש פה מפרט, יש פה חוזה מחר, יש מעלה, זה לא שאנחנו לא עובדים, אבל בדברים שאנחנו יודעים שאנחנו חלשים בהם, העדפנו לא להכניס את הראש הבריא למיטה חולה, זה הדבר הראשון. הדבר השני, דיברו על זה של הגרלות, ומועד ההגרלה, אז טוב, נדבר על זה. לא, אני אגיד לך, אני אענה לך, אני אענה לך, לא אברח. שכשאתה מגריל כבר יש לך יותר ביד, אתה יודע שאחרי זכית. איזה כיפה. האמת היא, חשבנו על זה שנגריל כשיש דירה, למה יותר? זה יותר, זה יותר מכובד, אבל אני אגיד, אני אענה ברצינות. יש פה באמת מתח. מצד אחד, כולם אומרים לנו, חבר'ה, איזה הטבה, 700 אלף שקל. לא הבנתי מה הפריע לך, כמיסה, הפער, כן. וזה כאב לך כיזם. אני שואל, אני יושב לצורך כאזרח. כאזרח משלם מיסים, בני. אז היינו צריכים, התכוונת שנעמיק את ההטבה בקריות, או נצמצם אותה בגליל ים? אני אגיד לך ככה. קודם כל, באותם מקומות, אנחנו בודקים את עצמנו השכם והערב, אנחנו מסתובבים סביב ה-20% הטבה משווי דירה. כמובן שבתל אביב, לא דומה דירה לקריית שמונה, אבל זה גם, יש לזה, אנחנו משלימים את הפער בהטבות, במתן עדיפות לבני מקום באותם אזורים ובאותם שירותים אחרים, ובסוף הוא משלם 600 אלף שקל, וזה אחרי ההטבה הגדולה, הוא משלם 1.5 מיליון, 1.6 מיליון, ואפשר עדיין לנסות לעשות את זה עוד יותר שוויוני, אבל אני רוצה להסביר עוד משהו. מחיר למשתכן זה התוכנית היחידה שהממשלה עושה מאצ'ינג עם השוק הפרטי. תנו לי עוד תוכנית כזאת שהממשלה שמה 5 מיליארד שקל ומקבלת 5 מיליארד שקל חזרה. תקנו אותה. אם יש לכם תוכנית ממשלתית כזאת בכל תחום, לא רק בדיור. אנחנו שמנו פה 5 מיליארד שקל, אבל קיבלנו, האזרחים בסוף נהנו מ10 מיליארד שקלים. רגע, נדבר על... אנחנו מדברים כרגע על מספרים יפים, כמו שדרור אמר, למעלה מ-140 אלף אנשים נרשמו. אני כן יכול להגיד, אין ודאות מתי הם יקבלו, אבל אם התוכנית תמשיך, כולם יקבלו. ועכשיו זה סיכון. אתה יכול להגיד, חבר'ה, לי אין את הסבלנות הזאת לחכות 4-5 שנים לדירה, אני הולך לקנות. בסדר, אבל הממשלה שמה פה אופציה, שמה פה אלטרנטיבה, נתנה איזשהו סוג של פתרון, אנחנו מדינה דמוקרטית, זו תוכנית וולונטרית, כל אחד יעשה עם הרצונות שלו, עם הצרכים שלו, עם הכסף שלו, איך שהוא מביא. בני, שאלה אחרונה, יש לנו עוד עוברים בקטנה, לא מתסכל אותך 3 שנים, 30 אלף דירות, אתה אומר מספרים יפים, אפשר להתווכח שבסוף, מחירי הדירות כמעט לא זזו? הרי דיברו על זה שמחיר למשתכן שווה את העלות הגדולה אם תהיה השפעה רוחבית. אין השפעה רוחבית. לפי הלמ"ס, 1.4% ירידה, כמעט 15% מתחילת הממשלה, זה לא זה. 1.4% בשנה האחרונה זה מגמה שאני חושב שהיא קשה היה לצפות שבתחום כל כך מורכב, שבו אתה בוודאי יודע, אתה הרי כל הזמן מצטט את ה-15% מתחילת הקדנציה, הרי ברור שלספור לנו את האחוזים של השנים הראשונות זה להטעות את הציבור. יש פה שינוי מגמה, השוק הפך משוק של קונים לשוק של מוכרים, ומגמות כאלה עד שהן מחלחלות לשטח לוקח להם זמן. אני משוכנע אבל שהמגמה הזאת היא פה כדי להישאר. יוסי, רגע, אני רוצה לעבור אליך וגם למטי עוד מעט. אתה שומע את העלויות המטורפות של מחיר למשתכן, שווה, לא שווה, מדובר בסופו של דבר כמעט תמיד בשכונות, בפעתי העיר, אפילו בלוד לצורך העניין, אתה מתעסק הרבה בהתחדשות עירונית, אתה יכול להבין מה היה עושה לך סבסוד, שכמו ששמענו פה 300, 400, 600 אלף שקל, עד כמה זה היה משנה את השוק של התחדשות העירונית? ראשית, קשה לשבת שעתיים בלי להגיב קצת על הדברים שקרו כאן, נכון? אז נתחיל בזה שהדבר הראשון שאני מאמין בו, כמו שאמר כחלון,
שיעור ראשון בכלכלה, עקומת היצע, עקומת ביקוש. שיעור ראשון בכלכלה. לא היה טיפול מספיק בעקומת ההיצע. ההיצע של יחידות הדיור לא טופל כראוי. אנחנו מדברים על 130 אלף יחידות דיור, תשים אותם על פני 6-7-8 שנים, זה לעג לרש. מדינת ישראל צריכה כ-50-60-70 אלף יחידות דיור חדשות. אם אנחנו לוקחים את הדפיציט של שנים שעברו, אתה צריך 70-80-90 אלף יחידות דיור בשנה כדי לפצות על הדפיציט הקודם שקיים בשוק, המחסור. אני בהחלט מאמין שמחיר למשתכן זאת הייתה תוכנית טובה לשעתו בתור חוסם עורקים. בתור תוכנית מקרו ארוכת טווח היא תוכנית לא טובה, יש לה הרבה חסרונות, שגם עליהם לא מדברים פה. החסרונות זה לא רק ההגרלות והדפיצים והחוסר איזון בין הערים השונות, שזה חסרונות. יש כאן בכי לדורות על מפרטים טכניים ועל מגדלים. אני מכיר מגדלים שמתוכננים עם מעלית אחת, כי היזם חסך בעלויות הבנייה. אוקיי? זה בניגוד לחוק. זה צריך לטפל בזה מבחינת חוק. זה המכרז. מיד, שנייה אחת. אז גם כאן אני חושב שבסופו של דבר יהיה גם בכי לדורות בנושא הזה, אבל אני מסכים, כמו שאמרתי, שזו תוכנית טובה כחוסם עורקים. Having said that, לפני 4 שנים שכחלון נבחר לרשות הממשלה, ואני חושב שהוא בחור טוב, אני באמת חושב שהוא בחור טוב, שהוא נבחר למשרד האוצר, סליחה, הוא אמר, אם אני לא מוריד את מחירי הדיור ב-20% אני מתפטר. אני אשאל אותו שאלה אם הוא כל כך הצליח. אם הוא יצליח בעוד 4 שנים ישים טרגט להשאיר את מחירי הדירות אותו דבר, זה טוב? זה טרגט? זה לא טרגט טוב. אז היום לעשות ועדת חקירה ולהסתכל למה אני כל כך הצלחתי, ומחירי הדירות עלו רק מעט ב-4 שנים האחרונות האלה, זה כישלון, לא הצלחנו. אוקיי? עכשיו, אני אגיד עוד משהו. משהו שבני אמר ואני מסכים איתו. נדלן זה לאורך זמן. לא ניתן לשנות נוסעת מטוסים שנוסעת, לשנות אותה 30%, לוקח 30 מעלות, לוקח זמן. נדלן זה זמן. תכנון לוקח, אני לא מכיר תכנון שלוקח שנה, תכנון לוקח הרבה יותר. לא, היתר. היתר בנייה, הוא אמר היתר בנייה תוך שנה, אני בא מהערים היותר מרכזיות. היתר בנייה זה בין 2-4, תכף נדבר גם על היתרי בנייה. תל אביב, רעננה, הרצליה. חכה יוסי, אתה אומר נדלן זה זמן, אבל בהגדרה, שר שנכנס חושב שעוד שנה, שנתיים, גג, 3 שנים, יהיו בחירות ונצטרך להציג הישגים. אז אתה אומר למעשה בשורה התחתונה. לא ישוחררו קרקעות במסה, במסה, לא ישוחררו קרקעות לבניית עשרות אלפי יחידות דיור, מחירי הנדלן לא ירדו. לא ירדו. עם התחלות הבנייה שעכשיו אנחנו מדברים עליהן, אני משוכנע שמחירי הנדלן לאחר הבריחיות יעלו. ומילה על התחדשות עירונית, ששם אתה יורק הרבה דם. סליחה? מילה על התחדשות עירונית. תראה, התחדשות עירונית, אנחנו מדברים על עקומת ההיצע. עקומת ההיצע זה התחדשות עירונית בעיקר, כי אנחנו יודעים כבר ש-25% מיחידות הדיור היום זה בהתחדשות עירונית, ובקרקעות חדשות שיופשרו ויוקצו על מנת לבנות יחידות דיור נוספות. אני כמובן מאוד מאמין בהתחדשות עירונית, ואני חושב שזה אחת הדרכים היחידות לצופף את האוכלוסייה באזורי הביקוש. כמו שאמר כחלון, אני לא יכול להילחם בשוק, ומי שרוצה לגור בתל אביב או ברעננה, יגור בתל אביב או ברעננה, והוא לא ייסע למקומות אחרים, גם אם הנדלן הוא יותר זול. פתרון של התחדשות עירונית הוא פתרון טוב, שגם לא לקח הרבה זמן לאותה נושאת מטוסים. התחדשות עירונית כתמ"א 38 התחיל לפני 15 שנה, ואנחנו רואים איפה אנחנו נמצאים בעכשיו. טועה הממשלה שסומכת רק על כוחות השוק? אתה רואה, במחיר למשתכן המדינה מכניסה יד לכיס. הממשלה היא המתכנן המרכזי. אם היא רוצה להניע תהליך, לה יש את היכולת. אם התחדשות עירונית היא חשובה, ויש לה את האפשרות להוציא עשרות אלפי יחידות חדשות, אז צריך לשאול מה החסמים ולפעול נגד החסמים. החסם המרכזי היום הוא רגולטורי, הוא הוצאת היתר בנייה. לי, מהיום שאני מתחיל את התהליך עם בניינים, עם דיירים, עד שאני מגיע להיתר הבנייה, לוקח באזורי המרכז בין 2-4 שנים להיתר בנייה. אם היה... זה הממוצע... עכשיו, אם אתה... אם יבוא הרגולטור ו... יורה על מנגנון שהוא מנגנון שונה, שיאפשר לי להוציא היתר בנייה תוך חצי שנה או 9 חודשים,
אתה מבין את כמויות הנדלן שיכנסו לשוק? בוא ליעיר תקבל. מה אתה, אני רוצה לעבור אל, נכון? שנתיים עד ארבע שנים בלוד הם יקבלו ברגע. לא, יש פשוט הרים להנחתה. מחר תוכנית שאנחנו מנהלים עבור עיריית לוד באס גולדברג להתחדשות עירונית שנמצאת בוותמל, עומדת להיכנס לדיון להפקדה בזמן C של פחות משנה מהיום שהכריזו. זה מתחם, הפלוס בלוד שבאים עם נשק, אף אחד לא אומר לך לא. אלפי יחידות דיור, שטחי תעסוקה, פולשים, הפרדה מפלסית של רכבת. יש אפשרות לשחרר חסמים רגולטוריים? רק משפט אחד לפני, ההישג הגדול של כחלון, ככה הוא נחשב בשוליים, אבל הוא התבטא בשנים הבאות, זה נושא הוותמל. נושא הוותמל, שזה מלאי הדירות, האדיר שהולך להיות פה, גם לא בהתחדשות עירונית וגם בהתחדשות עירונית. מה שוועדות מחוזיות היו עושים בממוצע בין 8-15 שנה, הוא הצליח לעשות בין שנה לשנתיים. זה מהפכה אדירה. אי אפשר לייצר מלאי דירות כזה אדיר לדורות הבאים, בלי הדרסנות, סליחה על הביטוי של הוותמ"ל, שהוא דורס ותמ"ל, רכבת. בזמן הממשלה הקודמת, אבל אתה צודק, כחלון לקח את זה עוד שלב קדימה, אבל ותמ"ל עוד הקים שר האוצר הקודם, שצורך העניין מאפס הרף אוטומטי. דיבר שר האוצר, אמר, חכו רגע עם מחיר למשתכן, 65,000 דירות לסחירות הולכות לשנות את השוק. אנחנו יודעים היום הרבה מאוד צעירים, אגב, גם בגלל אולי שאין להם טעון העצמי, לקנות דירה אפילו אם היא במחיר למשתכן, ודאי לא בערים נחשקות. שר האוצר מבטיח 65,000 דירות לסחירות, יושבים פה סטודנטים, מהפכה בשוק הסחירות. קודם כל, שר האוצר הקודם, יאיר לפיד הבטיח שהוא הקים דירה להשכיר לפני כשש שנים, הוא הבטיח 150,000 דירות לסחירות. רק נזכיר, גם מתי עומד בראש חברת מגורית, שבדיוק יושבת על הטיקט הזה להציע לנו דירות לסחירות, בוא תספר לנו כמה זה באמת פורח. טוב, בואו נתחיל בשתי מילים על מגורית. מגורית הוקמה בעקבות תיקון לחוק הריטים, אני לא אלאה אתכם בהרבה פרטים, אבל תוקן חוק הריטים שמאפשר לניהול בנאמנות עבור משקיעים נדלן מניב. הרחיבו את החוק גם למגורים, זה קרה באפריל 16 בקדנציה של שר האוצר. זו הייתה הדחיפה שלנו לגייס כסף לפני כשנתיים ולהקים ריט למגורים. ונכון להיום אנחנו מנהלים כ-250 דירות קיימות, רובן מוזכרות כבר חלקן בתהליך, אנחנו מסע ומתן על עוד כ-65 דירות שאנחנו הולכים להוסיף לפורטפוליו שלנו מהשוק הפרטי, בנוסף לזה זכינו במכרזים של דירה להשכיר בכ-500 דירות נוספות בארבעה פרויקטים. מי בונה את כל ה-60,000 האחרות? בדיוק. עכשיו סך הכל, רק בשביל שיהיה לכם את הנתונים, סך הכל עד היום הוכלסו או הושלמו, לא הוכלסו כולם, כ-900 דירות של דירה להשכיר, 100-150 של יאיר לפיד. נעגל ל-1,000, כן. ויש בתהליכי שיווק כ-3,000 דירות, זאת אומרת אנחנו נגיע לשוק בעוד כ-5-6 שנים, יהיו כ-4,000 דירות להשכרה, כי תהליך בדירות להשכרה, אתם דיברתם על שנתיים הוצאת היתר, לנו יש ארבעה פרויקטים, בערים, יש לנו ברמלה, בבאר יעקב, בחולון ובראשון, אנחנו נאבקים מול הרשויות, את הפרויקט הראשון כנראה נחנוך בעוד כ-3 שנים, כשזכינו לפני כשנה. אז התהליך הוא רק הוצאת רישוי, פלוס השלמה, בין 4-5 שנים של דירה להשכיר. עכשיו אני רוצה... לדעתי יהיה חסר, דירות לזכות חסר. היום חסר, כל הדירות שלנו... כל הדירות שלנו... אתה הרחקת אותם ולכן יהיה חסר דירות להשכרה. נכון להיום כל הדירות שהוצאנו לשוק, כל הדירות שהוצאנו לשוק מוזכרות בקצב מהיר, אין לנו אף דירה פנויה. מתי, אבל צריך גם להגיד עוד משהו, בסוף השוק הזה הרי מתנהל בעיקר בין פרטיים, משהו כמו 600-700 אלף פרטיים, שמזכירים היום דירות בצורות של 3-4% מקסימום, אם היה חוסר כל כך הרבה דירות, הם מתקרבים לאזורים קצת יותר מרשימים. קודם כל, דמי השכירות, עולים כל הזמן, אנחנו גם, מיסוד הדיור להשכרה דרך ריטים או חברות אחרות יכול לתת גם לדיירים שכירות הרבה יותר הוגנת, שזה... זה החשיבות שלנו. השכירות לטווח ארוך היא באמת מאוד מאוד חשובה. אחת הבעיות שלנו אגב זה לגייס דווקא כספים בגלל התשואה הנמוכה שציינת, שזה בין 3-4% היום בשוק. ואנחנו מחויבים להחזיק את הדירות 20 שנה, אז אנחנו לא יכולים מספיק לספק תשואה למשקיעים שלנו, וזו אחת הבעיות שאנחנו מנסים לשכנע את הרגולטור לתקן ולאפשר לנו לקצר ל-10 שנים, כאשר בעידוד השקעות ההון מאפשרים 5 שנים. יש פה מישהו שניצל את זה וכבר קיבל... 5-10 שנים עד המכירה.
עד מחירה. אז זה גם בלוף. שהוא נהנה מהטבת מס ב-50% יכול למכור מיד. אבל מתי, אז מדברים פה על ישראבלוף. אומרים לך עוד 5-10 שנים תוכל למכור, מספרים לנו שיוצרים פה שוק שלם של דירות לסחירות, והיזם עוד 5-10 שנים למכור אותם אחרי שהוא קיבל הטבת מס. הוא מבקש לקצר ל-10-5. אני רוצה לקצר ל-10, זה לא ישראבלוף, אני אסביר גם למה אני רוצה לקצר ל-10 שנים. זה יאפשר לנו קודם כל למכור חלק מהדירות באמת, ולהוציא אותם חזרה לשוק ולתת לשוק ההון, שאותו אנחנו רוצים להכניס לתוך מגורית כמשקיע, לתת לו תשואה יותר גבוהה, כי בתשואה של 3% ומשהו הם לא באים להשקיע, אז אנחנו בכלל לא יכולים להתרחב. שני ריטים לא הצליחו לצאת, אחד זה אזורים בחברת האורה שהלכו על ריטים עם דירות מעל 200 מיליון שקל שווי דירות ולא הצליחו להנפיק, כי שוק ההון לא מתלהב מהתשואה שנותן שוק הדיור להשכרה. ולכן הסיבה שאנחנו חושבים שצריך לקצר את התקופה היא לתת למשקיעים, ואז אנחנו עושים למעשה שחלוף של הדירות. אחרי 10 שנים אנחנו מחזירים למשקיעים את הרווחים וממשיכים הלאה בלקנות עוד ועוד דירות באותו הון שחוזר אלינו, ואנחנו ממשיכים הלאה. זאת המטרה של זה. אז לכן אין עם זה, אין על מה לדבר על זה. עכשיו רק אני רוצה להעיר עוד הערה אחת, שמחיר למשתכן, בני, אני... בני, מחפשים את הקשב שלך. דווקא אני מחפש את הקשב שלך. אחת הירידות, הוצאת המשקיעים מהשוק למעשה מקטינה את מספר הדירות להשכרה, אז וגם התחלות הבנייה כמובן, ולכן המחירים יעלו, לא תצליחו לשמור על זה. אנחנו מכניסים הרבה משקיעים, שאל אותו במחיר למשתכן. סיפר את זה יאיר, חצי מהפרויקט של לוד זה אנשים מזכירי דירות. לא, לא, עזוב את המשקיעים של מחיר למשתכן. אל תלמד מהשר. עשיתם עוד דבר עכשיו, נתתם ליזמים של מחיר למשתכן עכשיו להשכיר את הדירות. מה שהם לא הצליחו למכור ב-2-3 נגלות, עכשיו אתם אומרים להם, תזכירו, מי יזכור מהם את הדירות, והם לא צריכים למכור אותם במחירים שהם מאוד נמוכים. כי אין בעיה במודיעין איפה שהבחורה זכתה. מה שאנחנו אפשרנו ליזמים, זה בעצם לגשת למשרד הכלכלה, לקבל את הטבות המס לפי חוק עידוד השקעות הון, ועל סמך ההטבות הללו, שאני לא ידעתי לתת אותם, יוכלו גם להתגמש גם במחירות וגם בשכירות. לא נראה לי שזה יהיה כל כך רלוונטי, אבל תשים לב איזה הטבות אתה נותן להם. מ-8 דירות ומעלה, 50% הם מוכרים עם 11% מס. זה התנאים של חוק עידוד השקעות הון. אני יודע, אני יודע, לא, אני אומר, המדינה, לא אתה, המדינה נותנת להם. אני מחויב ל-20 שנה, הם מחויבים ל-5 שנים, ונהנים מהטבה מאוד דרמטית. כאשר אנחנו, בגלל שאנחנו מחויבים ל-20 שנה, אנחנו מתקשים לגדול בקצב שהיה רצוי למדינה להגדיל את הדיור להשכרה. במקום עם משקיעים פרטיים שמעלים מחירים, אם אנחנו היינו קונים היום מכל היזמים שתקועים עם דירות שהם לא מצליחים למכור, או לא מתחילים לבנות כי אין להם מחירות, ואנחנו היינו קונים אותם, היינו מעמידים אותם כדיור להשכרה, אז היינו מודדים גם התחלות בנייה וגם שכירות הוגנת לאותם אנשים שיגורו אצלנו. שותפים לתיקונים לחוק עידוד השקעות הון, בואו נלך עם זה ביחד בכלל. אני ניסיתי. ניסינו, לא, לא, לא. במסגרת התיקון... טוב, תפגשו אחרי הבחירות, תמשיכו לך, אנחנו באמת צריכים לסיים. אנחנו מנסים לעשות את זה בקדנציה הבאה, בעזרת השם. אני חייבת רגע לעניין הזה, פשוט אני לא יכולה לא להגיב. אנחנו עוסקים בקורת גג, אנחנו לא עוסקים בתשואות או פתרונות כאלה או אחרים בגלל נושא הטבות מס או תשואות על הקרקע, וזה לא קורה. כשאנחנו רוצים למסד שוק של שכירות ארוכת טווח קונצרני במדינת ישראל, אנחנו צריכים לצאת מהקופסה ולחשוב אחרת לגמרי. זה שוק אחר, הוא אחר בגרמניה, והוא אחר בהולנד, והוא אחר בארצות הברית. זה שוק שנותן שכירות ארוכת טווח קונצרנית לצמיתות. זה שוק שהקרקע, כמו מעונות סטודנטים או כמו בתי אבות, היא קרקע מיועדת להשכרה לצמיתות. את חוזרת שלב למעלה ואומרת שהתכנון צריך להגדיר את זה בשכירות. כל הקומבינה של 5-10 שנים מכירה כדי שאני אוכל להחזיר, מייצרת עיוות לא נורמלי באופן שבו בניינים אלה נבנים, תקשיב עד הסוף. פרויקטים, רגע, שנייה, אבל במשך 10 שנים מדברים על זה, ולא עושים את השינוי. פרויקט שכירות אמיתי הוא פרויקט שאין בו פנטאוזים ודירות גן וחניות תת-קרקעיות לכל דירה, ולא חושבים על האקזיט אחרי 5, 10 או 15 שנה, מייצרים אותו כקורת גג ראויה. אבל דניאלה, את מכירה את המספרים? זה משהו שצריך... זהו, אין תשואות, אין גיוסים. לא, אבל מתי, דרלי, המדינה תממן. זה לא רלוונטי. הקרקע, תדע, אתה תשלם על הקרקע מה שקרקע יודעת לשאת לפרויקט כזה, כמו במעונות סטודנטים. בונים מעונות סטודנטים כדי לעשות אקזיט אחרי 5 שנים? לא, זה נשאר כמכלול מנוהל, ואז ניתן קורת גג ראויה
לזוגות צעירים שלא ירוצו ויחפשו לקנות דירות. דניאל, את רק אומרת שההוצאה התקציבית צריך להיות גדולה יותר. לשנות את הקונספט בכלל. מתי, אזורים ואפריקה לא היו קונים את הקרקע, הם לא יודעים שבעוד 20 שנה הם יכולים לממש את זה לדירות. ברור שלא. אז צריך לשלם הרבה יותר. ברור שלא. בוא ניתן ליאיר לסיים. יאיר, אנחנו רואים את ראשי הרשויות, בסופו של דבר, ודאי כשהממשלה חלשה בתקופה האחרונה לקראת בחירות, ראשי הרשויות נמצאות במלכוד, שאני חושב שכולנו כבר מכירים. כשיאיר מקבל עוד דירה, התושבים הקיימים אוכלים אותה והאיכות חיים שלהם יורדת. בסופו של דבר, אתה רוצה בעיקר תעסוקה ומסחר, כנראה שיש מספיק ואתה לא צריך כל כך הרבה כמו שאתה חולם עליהם, עוד דירות מורידות לך את איכות החיים, איך יוצאים מהפלונטר הזה? אז ראשית, אני נאתרתי למשבר הדיור הלאומי, והבנתי שיש פה ווין ווין, אני צריך לשקם את העיר הוותיקה שלי עם כל הבעיות והמורכבות שלה, והממשלה צריכה להביא לפה אוכלוסייה שרוצה מרכז הארץ, ויש לנו פריפריה חברתית. זה נכון, וכדאי שהקהל ישמע שכל דירה במדינת ישראל בממוצע, העירייה מקבלת עליה כ-4,000 שקל ארנונה, ומוציאה עליה כ-11,000-12,000. כלומר, יש דפיציט מובנה בכל יחידת דירים. לעומת זאת, במסחר ובתעשייה, אתה לא נותן להם לא חינוך, לא רווחה, לא תרבות, לא כלום. יש מקומות, יש לי בנקים שחשובים בעיר, שאפילו את ההשפעה לא מפנה להם, כי זה הכל מסווג וגורסים לעצמם. זה אומר, נטו אתה מקבל מאות שקלים למטר, אבל צריך פה את התמהיל הנכון. ולכן בהסכם הגג דאגנו שעל כל יחידת דיור, אזור התעסוקה הצפונית שלנו יוכפל וישולש, וזה יהיה ההבטחה שלנו לשנים הבאות. דבר נוסף שאני מציע, זה להסתכל לא רק על תשתיות, כמו שעכשיו עושים הסכמי הגג ועושים אותם טוב, ועל מבני ציבור וחינוך, אלא מה בסוף הסל השירות לתושב. למשל, נסבר את האוזן, עיריית לוד, 500 מיליון שקל תקציב ל-80,000 תושבים, זה אומר שאני בכל שנה נותן לכל תושב 6,000 שקל. הוא אומר לו, קח 6,000 שקל, בזה תקנה חינוך, רווחה, השפעה וכו'. יש עיריות שה-6,000 שקל שווה 8,000 או 10,000 או 12,000 שקל פר תושב. כלומר, צריך לקבוע סל שירותים אחיד לתושב. רק אני אגיד, בתל אביב זה משהו כמו 11,000. נכון, ירושלים תמיד דירבקה דיבר על הדיפרנציאלי. אומר, אני 6,000 שקל, 5 מיליארד שקל תקציב ל-800,000, זה כמעט כמו לא פחות 0, כלומר 10% פחות, והסל התושב הוא נמוך מאוד. אם רוצים לעודד שראשי ערים ישתפו יותר פעולה, ויגידו אני רוצה גם תושבים, ידעו שכל תושב הביא איתו את ההכנסה שלו מכאן ואילך. כי בסוף באמת יש ערים שהיום חתמו על הסכמי הגג הראשונים, כמו ראש העין וקריית גת, שהם לא לקחו בחשבון את הכל, והם אומרים שהם נמצאים לפני קריסה. אני רוצה באמת להודות לדור החדש של משרד השיכון שהיה איתנו, ואנחנו בנינו הסכם גג שהוא יודע לעזור לעיר, כי אחרת, אם העיר לא טיפול עוד פעם לוועדה קרואה ולגירעונות, הממשלה תפסיד מהעסקה הזאת. אנחנו דאגנו שיש יחידות דיור, אך הם יודעות להביא איתם את המסחר ותעסוקה ביחד. ונקווה באמת שיהיה בשורות בממשלה הבאה. תודה יוסי, תודה מתי, תודה אמיר, דניאלה, יאיר ובני, תודה רבה גם לכם, תודה.